פרשת השבוע, פרשת וישלח. בפרשתנו מסופר שיעקב אבינו שולח מלאכים אל עשיו אחיו בשביל להיפגש עם אחיו. יעקב אבינו מכין את עצמו באמצעות תפילה, דורון ומלחמה. יעקב אבינו מתפלל, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אתו, פן יבוא ויקני אם על בנים. ואתה אמרת, היטב היטיב עמך, ושמתי את זרעך ככל הים, אשר לא יספר מרוב. והתורה מספרת את הפגישה שהייתה בין יעקב לעשיו אחיו, לאחר שעשיו קיבל את הדורון, עד שעשיו ויעקב נפגשים ומתנשקים, וכולי, כפי שמסופר בפרשה באריכות. פרשת וישלח היא בעצם המשך של פרשת וייצא. כי יעקב אבינו היה בבית לבן 20 שנה, ושם הוא הקים את בית ישראל, ועבודתו בבית לבן הייתה בעצם הכנה לקראת הפגישה עם עשיו. הרי עשיו מתנחם להורגך, כפי שרבקה ראתה ברוח הקודש, וזה שיעקב היה בבית לבן 20 שנה, מבחינה חיצונית זה היה בריחה מאחיו עשיו, אבל מבחינה פנימית הייתה כאן עבודת קודש, שיעקב היה בבית לבן הארמי, כדי שיוכל לפגוש את עשיו. זאת אומרת, בעצם יעקב אבינו לא ברח מעשיו, אלא יעקב אבינו הכין את עצמו למפגש עם עשיו. וההכנה למפגש הייתה 20 שנה בבית לבן. איך לבן נהפך להיות הכנה כדי שיעקב יוכל לפגוש את עשיו? ומהי מטרת הפגישה של יעקב את עשיו? שבעצם יעקב רוצה לפגוש את עשיו בשביל להגיע למצב של חיבור ושלום עם עשיו. כדי להבין את זה, עלינו להבין בעומק הדברים, מה מסמל יעקב ומה מסמל לבן ועשיו. יעקב מסמל את צד הקדושה. יעקב איש תם, יושב אוהלים, בכיר שבאבות. עשיו ולבן הם מסמלים את הצדדים של הקליפה. התפקיד של יהודי בעולם לא לברוח מהקליפה, אלא למצוא את הדרך איך לברר ולזכח את הקליפה. פרי וקליפה זה המטרה והאמצעי. הפרי זה המטרה, הפרי זה הנשמה של הדברים, והקליפה זה אותם דברים שעלינו לברר. כלומר, ההתעסקות של אדם בענייני העולם, אכילה, שתייה, מסע ומתן, טיול וכולי, אין זה רק כאמצעי לעבודת השם, אלא יש בזה עניין לכתחילה כדי להשלים את הכוונה של בירור ותיקון החלקים בעולם הזקוקים לתיקון. באופן כללי, למדנו בתניה שהעולם נחלק לקליפת נוגה וג' קליפות הטמאות. קליפת נוגה זה אותם חלקים בעולם נוטרליים, שנראה בהם בגלוי עניין האור שבתוכם, אלא שצריכים להתחבר לאור שבתוכם כדי לבררם. ועל שם זה נקרא נוגה, שיש בזה אור מסוים שנראה. מה שאין כן ג' קליפות הטמאות, זה אותם דברים בעולם שלא נראה בהם אור לגמרי. למרות שבוודאי שגם בג' קליפות הטמאות יש ניצוץ אלוקי. אבל הניצוץ נחשך, ולא רואים את הניצוץ. וכדי לזכות לברר ניצוץ שנפל לג' קליפות הטמאות, צריך על זה סייעתא דשמיא מיוחדת, עת רצון, ולא כל אדם בכל מצב יכול לברר את ג' קליפות הטמאות. כשיעקב נפגש עם עשיו,
באמצעות המלאכים, הוא כביכול מתנצל ואומר, למה איחרתי? כי הייתי אצל לבן. כלומר, הוא מסביר לו, באמת רציתי לפגוש אותך, לא רציתי לברוח ממך, אבל התאחרתי כי הייתי אצל לבן. מה כוונת הדברים? קיבלתי ברכות מיצחק, והברכות שקיבלתי מיצחק זה על מנת לעשות בהם שימוש, לתקן ולברר את העולם. כדי שאוכל לברר אותך, עשיו אחי, ולהציל ממך את הניצוצות, הצילני מלשון להציל, לרומם, להעלות את הניצוצות, הייתי צריך להיות אצל עשיו. מה המעלה, אצל לבן. מה המעלה של לבן? לבן מרמז לבחינה שנקראת לובן העליון. למדנו שיש 10 ספירות של קדושה. מעל ה-10 ספירות יש דרגה שנקראת לובן העליון, שאין בה שום ציור של ספירות. אור לבן פשוט, נקי, ולא שום ציור. שיעקב היה בבית לבן 20 שנה, הוא זכה על ידי אותו בבית לבן להתחבר לא ללבן שלמטה, אלא ללובן העליון, לאור שלמעלה מציור הספירות. והוא הצליח להמשיך את אותו דרגה של לובן העליון לבניו ולבנותיו. ואז שהוא זכה להתחבר עם דרגת לובן העליון, היה ביכולתו לברר את עשיו. בעומק יותר כוונת הדברים, מכיוון שלבן מרמז לכוח של קליפת נוגה, ועשיו הוא גם קליפת נוגה, אבל ההבדל בין לבן לעשיו, שלבן מרמז על הדרגות של כתר חוכמה בינה של קליפת נוגה, ועשיו זה זין מידות של קליפת נוגה. כלומר, כשם שבצד הקדושה יש 10 ספירות, גם בקליפה יש 10 ספירות, ובעומק יותר, בדיוק יותר, יש שם 11 ספירות. כשהוא היה בבית לבן, הוא התחבר עם לובן העליון, והצליח לברר את כתר חוכמה ובינה של קליפת נוגה. כשהוא בא לעשיו, הוא אמר, עכשיו אני אברר את המידות. סדר הדברים, קודם מוכין, ואחר כך מידות. איפה אנחנו רואים שיעקב התעסק עם בירור של לבן או עשיו? שכל המטרה בברכות שהוא קיבל מאביו יצחק, היה בשביל המטרה של בירור הקליפה שהתלבשה בלבן ובעשיו. בוא נתבונן מה יעקב עשה בבית לבן, ואז נוכל להבין גם את המשך העניין, פגישתו עם עשיו. בסוף הפרשה הקודמת למדנו שלבן הארמי רדף אחרי יעקב. היה ביניהם ויכוח, עד שהם קרתו ברית, ויקחו אבנים ויעשו גל. מה הם אמרו? עד הגל הזה, אם אני לא אעבור אליך את הגל הזה, ואם אתה לא תעבור אליי. כלומר, הגל הזה יהיה זיכרון לברית, שאנחנו לא נפגע אחד בשני. חסידות כתוב, שהמילים הללו, שאמר יעקב ללבן, עד הגל הזה קשור עם ל"ג בעומר. איך זה קשור עם ל"ג בעומר? עד הגל הזה, גל, אותיות ל"ג. ל"ג בעומר קשור עם הפגישה של יעקב ולבן. איך יום הילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שגילה את פנימיות התורה, גילה את ספר הזוהר, קשור למפגש עם לבן הארמי, שמרמז על כוחות של קליפה, כתר חוכמה בינה של קליפת נוגה. העניין יובן על פי הפסוק בתהילים שאנחנו אומרים במזמור קי"ט, גל עיני ואביטה נפלאות מתורתך. רבי שמעון בר יוחאי קשור ללג בעומר, כי עניינו של רבי שמעון בר יוחאי זה לגלות את נפלאות התורה. גל עיני ואביטה נפלאות מתורתך. יפה, זה מובן. אבל איך גל עיני ואביטה נפלאות מתורתך קשור עם לבן
ויעקב שעשו גל וקרתו ברית שאף אחד לא יפגוש, לא יפגע בשני, שיעקב הולך מבית אביו לחרן, לדוד שלו. דבר ראשון, אנחנו רואים שיעקב אבינו בא למקום המקדש. כלומר, כדי להצליח בעבודת הבירורים ובעלאת הניצוצות אצל לבן הארמי, הוא קודם מתפלל במקום המקדש. כל אחד מעם ישראל נקרא יעקב. אל תירא עבדי יעקב. יצחק בית אביו זה מקום הנשמה בעולם העליון. מקום של תענוג אלוקי, צחוק ותענוג, יושבים ונהנים מזיו השכינה. הנשמה יורדת כאן לעולם הזה, לחרן, ופוגשת בעולם את הקליפה, לבן או עשיו. הירידה הזו היא ירידה צורך עלייה. כמו שראינו אצל יעקב אבינו, שדווקא בבית לבן, והפרוץ האיש מאוד מאוד, ודווקא שם נולדו שבטי ישראל. הברכה שיעקב אבינו התאשר בגשמיות, זה תוצאה מהשירות רוחנית שהוא קיבל דווקא בבית לבן, ודווקא עם עשיו, ולא בישיבת שם ועבר, ואפילו לא בבית אביו יצחק. איפה הוא קיבל את השירות הרוחנית? שמשתלשלת גם לעשירות גשמית, דווקא אצל לבן. את הכוחות לכך הוא מקבל מבאר שבע. באר שבע זה המקום שמשביעים, שבע מלשון שבועה, משביעים כל נשמה תהי צדיק ואל תהי רשע, מצביעים כל נשמה עם סובה של כוחות, שיהיה לה כוח לעשות את העבודה. אבל המטרה היא שהוא בא לבית לבן, זה לעניין רוחני. איפה אנחנו רואים עניינים רוחניים שעשה יעקב בבית לבן? לכאורה העבודה שלו הייתה לשמור על הצון. ואנחנו לומדים בהלכה שאדם שעובד בתפקיד צריך להיות מסור לתפקיד. לומדים את זה מיעקב אבינו שאמר, עבדתי את אביכן בכל כוחי. איפה רואים פה עבודה רוחנית? מצד שני, האבות אין המרכבה. בכל ימיהם היו מרכבה לבורא העולם. יעקב אבינו 20 שנה מחייו מבזבז להיות אך ורק רועה צאן, במסירות נפש עצומה, לא יושן לילות שלמים, והמטרה שלו בכל זה לשמור את הצאן בשביל עושר גשמי. היעלה על הדעת שיעקב אבינו בחיר שבאבות 20 שנה מתעסק בראיית צום, וכל העניין זה רק פרנסה, ויפרוץ האיש מאוד מאוד. ביור הדברים, בצום של לבן היה ניצוצות קדושה גבוהים מאוד, והעבודה של יעקב בצום לבן, עקודים נקודים ברודים, זה להעלות את אותם ניצוצות. בספרי הסוד והקבלה מבואר, שעקודים נקודים ברודים זה עולמות אלוקיים שנקראים עקודים נקודים ברודים, ומזה משתלשל צבעים שונים גם על צון גשמי וגם על צון לבן כתוצאה מאותם עולמות. בספר עץ חיים, זה ספר קבלה של האריזל, יש פרקים עקודים נקודים ברודים, עולמתו ועולמות שלפני זה, לבאר מאיפה משתלשל אותם צבעים ואותם צורות שיש בעולם הזה. כשיעקב אבינו היה אצל לבן, הוא הצליח לעבוד ולהעלות את כל ניצוצות הקדושה, ולעשות אותם השראה לאור אלוקי. אדמו"ר הזקן, בעל הגאולה של י"ט כסלו, שאנחנו נציין בשבת קודש, יום ההילולה של המגיד ממזריץ', וחג הגאולה של אדמו"ר הזקן ביום שהוא קיבל את הבשורה שתפקידו להפיץ חסידות באופן של הבנה והשגה, כותב אדמו"ר הזקן, אצטט את לשונו, כל העבודה שעבד יעקב ללבן 6 שנים בצונך, להמשיך אור אינסוף ברוך הוא במעשה של עצמו, שיהיו כל מעשיו משכן ומכון
להשראת אור אינסוף ברוך הוא. זה כל המטרה של יעקב. ומזה הוא נתן לנו כוח, שמתי שאנחנו מתעסקים בענייני הפרנסה, לזכור שברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה, ובכל דרכיך דעהו. בכל דרכיך דעהו ראשי תיבות בדד. השם בדד ינחנו. שאדם בכל דבר, בכל דרכיך דעהו, השם מנחה אותו לבד. בלי מלאכים, בלי שרים, הוא מנועל מהקדוש ברוך הוא לבד. השם בדד ינחנו. בכל דרכיך דעהו. כנראה זה תיקון לעניינים של בידוד שמדברים לאחרונה. שיש בכל דרכיך דעהו, לא צריכים להגיע לבידוד אחר. אלא לזוכים להשם בדד ינחנו, ואין עמו כן לך. זה העבודה של יעקב אבינו בבית לבן. מגיע לבן הארמי ואומר ליעקב אבינו, אתה יעקב, איש תם יושב אוהלים, אתה שייך לתורה ולתפילה ולדביקות בהשם, מה אתה קשור לעולם הזה הגשמי? אתה מתעסק עם צון? הצון שייך אליי, לבן הארמי. אני שייך לגשמיות של העולם, אני שייך לעשירות. אתה בתוך הצון רוצה להגיע לדביקות בהשם? הרי נמצאים בעולם השקר. בעולם השקר אדם צריך להיות עסוק בענייני העולם. אתה רוצה להיות דבוק בהשם? תחזור לבית אביך, ליצחק, תחזור לישיבת שם ועבר. אבל כאן אתה רוצה לעלות את הניצוצות? במילים אחרות, הטענות של לבן ועשיו, עולם הזה הגשמי מנותק מהניצוץ האלוקי, מה זה קשור אליך עבודה בגשמיות? יעקב אבינו אומר לנו לדורות, אין כזה מצב שיש בעולם דבר שנפרד מאלוקות. צום לבן, לבן עצמו, עשיו וכל אשר לו, זה הכל ניצוצות קדושה שחבויים בלבן ובעשיו. יהודי לא יכול להפקיר ולומר, הדברים האלו לא קשורים איתי. העולם הזה נקרא עולם השקר על שם זה שהוא משקר ואומר שישנם דברים בעולם שלא שייכים לצד הקדושה. זה השקר הכי גס של העולם. שהעולם אומר לא, יש מקום שיהודי ישיבת שם ועבר, יש מקום של תורה ותפילה ודביקות, אבל הנברא לכשעצמו הגשמי, הצון, הבקר, הפרנסה, המסע ומתן, זה שייך לגוף, זה שייך לעשיו או ללבן. העולם משקר ולא מספר לנו שכל דבר גשמי חי מניצוץ אלוקי. ואלמלא הניצוץ האלוקי שנמצא בתוכו, הוא חוזר להיות עין ואפס. זאת אומרת שבעצם אין מציאות גשמית. עולם הזה נקרא עלמא דשיקרא, כי הוא משקר שהגשמי חי בכוחות עצמו. הוא לא נותן לנו לראות את מה שיש בגשמי. אנחנו רואים את השולחן, את הכיסא, אנחנו לא רואים את הניצוץ האלוקי. רואים כבשים, רואים צון, לא רואים בזה עניין אלוקי. זה השקר של העולם הזה. שבעצם כל דבר, אפילו דברים אסורים באכילה, יש בהם ניצוץ אלוקי. השאלה איך מבררים אותם, מתי מבררים אותם, מי יכול לברר אותם, אבל יש בזה ניצוץ אלוקי. לבן הארמי משקר ואומר, תשאיר את הדבר הגשמי כגשמי, תחיה בעולם כעולם השקר. בעולם תתנהג כמו שמתנהגים בעולם. תתנהג כמו אדם רגיל. יהדות, חסידות, אחדות השם, לא קשור לעשיו ולבן. זה קשור לחסידים שלומדים תניא וליקוטי תורה. מה זה האמירה של יעקב אבינו? שזה בעצם מה שהחסידות כל הזמן מדברת בעניין זה, שאחדות השם כוללת את לבן ואת עשיו, ואת הצון של לבן ועשיו, ואין דבר בעולם שאין תפקיד של יהודי לברר אותו. לבן אומר, הבנות בנותיי והבנים בניי והצון צוני, וכל אשר אתה רואה לי, החלק הגשמי הוא שלי, אל תכניס בתוכו קדושה. יעקב אבינו אומר, אין עוד מלבדו. בתוך הצון אני אגלה אלוקות. איך הוא עושה את זה? בזמן שיעקב היה בבית לבן, הוא אמר תהילים. חז"ל אומרים שבלילה שהוא שמר על הצון, וביום יש דעות בזה, הוא אמר את תתוו שיר המעלות שבספר תהילים. דעה שנייה, שהוא אמר את כל התהילים. הוא ראה ברוח הקודש את התהילים של דוד המלך, וזה מה שיעקב אבינו אמר בבית לבן.
הוא לא שכב לישון, הוא עבד קשה מאוד, ואמר תהילים. אדם שעובד לפרנסתו, יש רגעים שהוא הולך לנוח ובשקט וברוגע. אם יעקב אבינו עובד בדבר גשמי, כשאדם עובד בדבר גשמי, הוא עובד 4, 5, 6, 7 שעות, ואחר כך הוא הולך לענייניו הרוחניים, או לענייני משפחתו. אבל אם יעקב אבינו עובד לבן, בכלל לא עובד בעבודה גשמית חומרית. הוא עובד בעבודה של העלאת הניצוצות, אומר יעקב אבינו, עבדתי את אביכן בכל כוחי, כי העבודה היה להתחבר ללובן העליון, ובאמצעות זה לגלות שהצון ולבן שייכים גם לצד הקדושה. לכן יעקב אבינו מתמסר לגמרי להעלות את הניצוצות, וזו עבודה לא פשוטה. בשביל זה צריך להגיד הרבה תהילים. מה אומרים בתהילים לפי הדעה המקובלת שהוא אמר שיר למעלות? שיר למעמות, שיר למעלות אשא עיני אל ההרים. מאין יבוא עזרי? עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. יעקב אבינו אומר, אני סומך על השם, שהוא עושה שמיים וארץ, אותו אלוקים שעשה את השמיים ואת הדברים השמיימיים, אותו אלוקים עשה גם את הארץ במידה שווה. אם אחדות השם זה רק בשמיים ולא בארץ, אם מה שלמדתי בבית אבי יצחק ובישיבת שם ועבר שייך רק לשם, מה זה עושה שמיים וארץ? עושה שמיים, זה לא קשור לארץ. עכשיו אני מיישם ומראה שהקדוש ברוך הוא עושה גם את הארץ. זאת אומרת, כאן, בגלל שאני קשור עם הקדוש ברוך הוא, אני מגלה את העשייה הרוחנית גם בארץ. בפרשתנו, ויבוא יעקב שלם, שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו. שלם בתורתו, מובן. שלם בממונו, הוא לא הפסיד ניצוץ אחד גשמי. לבן רדף אחרי יעקב, אומר המגיד ממזריץ' בא להילולה של שבת. הוא רדף אחריו כי הוא מצא איזה עוד ניצוץ שיעקב לא לקח. אז הוא רדף אחרי יעקב ואמר, יש כאן עוד ניצוצות שלא לקחת. כי הדיבור והמפגש שהיה בין לבן ליעקב, לאחר שלבן רדף אחרי יעקב, הביא שלבן עוד נתן ניצוצות כל כך עמוקים וחבויים, שיעקב אבינו באופן ראשוני לא הצליח להוציא את זה. ושלבן רדף אחריו, הוא נתן לו את אותם ניצוצות, ומזה נהיה הפרשה בתורה. אנחנו רואים פה יכול להיות שמישהו רודף אחריך, ובעצם הוא מבקש ממך תברר אותי, תעלה אותי לקדושה. מכיוון שיעקב אבינו כל עניינו אחדות השם, גם מה שלבן רדף אחריו, זה היה כדי להגיע למצב יותר טוב. עכשיו אנחנו נבין את העניין של הגל, ונבין למה יעקב היה צריך את ההכנה בבית לבן, כדי לפגוש את עשיו, ואת אותם ברכות שהוא קיבל מאבא שלו בשביל העלאת הניצוצות של לבן כהכנה, עכשיו הוא עובר שלב יותר עמוק, הוא מברר בזה גם את עשיו, עד שעשיו מגיע למצב של וישקהו. בכל ליבו, לא בכל ליבו, בכל ליבו יהיה לעתיד לבוא בשלמות. אבל הוא נתן לנו את הכוח להתעסק עם בירור העולם. שיהודי נמצא בעולם, החיבור שלו לעולם יכול להיות בשלושה אופנים. אופן אחד, יהודי אומר, ביני לבין העולם אין שום יחס. אני יהודי דתי, אני יהודי בן אברהם, יצחק ויעקב, בת שרה, רבקה, רחל ולאה. חלק אלוקה מימל ממש, אני לא רוצה להכיר את העולם שהוא עולם הקליפות. עולם הזה עולם הגשמי, עולם הקליפות, מעשה עולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו. עולם העשייה שרובו ככולו רע, על מדי שיקרה. כמה שפחות אני לא רוצה להתעסק מהעולם. ולכן הוא משתדל להיות כל הזמן רק בדלת אמות של תורה ותפילה. בית מדרש, בית כנסת, שיעורי תורה. לא רוצה להתייחס לעולם, כי העולם הוא שקר. העולם לא מספר על אחדות השם. זה אופן אחד. אופן שני, יהודי אומר רגע, אבל השם שם אותי בעולם, נשמה וגוף. אם הקדוש ברוך הוא לא היה רוצה שאני אתעסק עם העולם, הייתי נשאר בעולם העליון. הקדוש ברוך הוא שם אותי כאן בעולם. אני צריך לי לפגוש ולגעת בעולם. אני צריך לפגוש את לבן, אני צריך לפגוש את עשיו, שאני אפגוש אותו, אני אתעסק איתו, אני אלחם איתו, עד שאני סוף כל סוף יראה לו שאני יותר חזק ועוצמתי ממנו. מה החיסרון שבזה?
שברגע שאתה בא במגע עם לבן ועשיו, יכול להיות שאתה טיפול מדרגתך גם. כי המתאבק עם המנוול מתנבל. מי אמר שאתה תצליח תמיד לברר אותו? נו, יעקב אבינו היה בדרגה גבוהה, האם אנחנו יש לנו את הכוחות? להידך, אם תישאר באופן הראשון, אין לך שום התעסקות עם לבן ועשיו, אז מה באת לעולם? מה ירידת הנשמה בגוף? מה אתה עושה בעולם העשייה? תישאר אצל יצחק, תישאר אצל בית אביו יצחק. מה אתה הולך לחרן לפגוש את לבן ואת עשיו? תישאר שם. האופן השלישי, שיהודי אומר, לא, באתי לעולם להיות במגע עם לבן, באתי בעולם להיות במגע עם עשיו, באתי בעולם לגרום שיהיה לי כריתת ברית עם לבן, באתי מעולם להביא את עשיו למצב שוישקהו, בשביל זה הגעתי לעולם, אחרת הנשמה הייתה נשארת למעלה. אבל אני יוציא מלבן ומעשיו את כל הדברים הטובים, הם לעולם לא יפגעו בי לרעה. רק אני יוציא מהם ויברר אותם. שזה הדרך הנכונה והאידיאלית. איך מגיעים לדרך הזו? הרי השאלה הזאת היא שאלת החיים. יש לך הפרעה ואתגר. אתה בורח מהאתגר, אתה נלחם באתגר, או שאתה מתרומם ומגיע לכזה מקום שהאתגר נפטר בגלל שאתה נמצא במקום יותר גבוה ונעים, שבדרך ממילא האתגר נפטר. זו שאלה שהיא יומיומית בכל מיני מצבים. להתעלם, להילחם, או לרומם ולשכנע עד שפלוני יהפוך להיות חלק ממך. יעקב אבינו מעשה אבות סימן לבנים, נתן לנו את הכוח להיות באופן השלישי. להיות במגע עם לבן ועשיו, להיות במגע עם העולם, להיות במגע עם האתגרים שהקדוש ברוך הוא שולח לנו, לא אף אחד. הקדוש ברוך הוא שולח את כל האתגרים, להתעסק באותם דברים, ובכל אופן לקחת מהם רק את החלקים החיוביים, ולגרום עלייה לאותם ניצוצות קדושה. כשיעקב נפגש עם לבן ועשיו, אמרנו עם לבן הוא עשה עד, גל. עד הגל הזה ועידה המציבה, אם אני לא אעבור אליך ואם אתה לא תעבור אליי. אנחנו לא נריב. אומר רש"י, שהגל היה כריתת ברית, לרעה היא אתה עובר. אנחנו לא ניפגש אף פעם לריב, לדברים רעים. אבל לפרקמטיה, למסחר, ליחסים, יחסי מסע ומתן, בפירוש כן. אילו יעקב אבינו רצה ללמד אותנו את האופן הראשון, שיהודי צריך לגמרי להיות מובדל מן העולם. הוא היה עושה עם לבן גל ואומר, אני לא רוצה איתך שום קשר, לא לרעה ולא לטובה, לא מדובשך ולא מיוקצח, לא פרקמטיה ולא מריבות. הוא היה שולח לעשיו את המנחה, ואומר לשלוחים, תגידו שאני לא יכול לפגוש אותו, ניפגש פעם אחרת וכו'. הוא לא היה חותר יעקב למגע עם אחיו עשיו. הוא היה נותן לו יותר מתנות, ויותר מתנות, העיקר לא לפגוש אותו. פרשתנו שיעקב התפלל דורון למלחמה, הוא חתר למגע עם עשיו. הוא רצה להביא את עשיו למצב של בירור, הוא לא רצה לברוח ממנו. כי יהודי פה בעולם צריך לחפש איך אני מרומם את העולם באופן הנכון והמותר, על פי שולחן ערוך כל אחד ואחד, לפי כוחותיו ודרגתו, לפום שיעור הדילי. והמשמעות של הגל אצלנו, שלא יהיה חומה שתפריד בינינו לבין קליפת נוגה. כי קליפת נוגה של העולם, כלומר, אכילה ושתייה מותרים, נבראו בעולם כדי שיהודי ירומם את זה לקדושה. שיעשה עם זה פרקמטיה. מה זה פרקמטיה? מסחר. למה הנשמה ירדה לעולם הזה? בשביל לעשות מסחר. טעמה כי טוב שחרה, לא יכבה בלילה נערה. על מי אומרים את זה? על כנסת ישראל, שנקראת אשת חי. טעמה כאן בעולם הזה כי טוב שחרה. איזה סחורה טוב בעולם הזה? שאין בעולמות העליונים, שהאשת חיל אומרים עליה טעמה כי טוב שכרה, על הסחורה של העלאת הניצוצות. בעולם העליון אי אפשר לעלות את הניצוצות, אי אפשר להתעסק עם דברים גשמיים, אי אפשר לעשות את העבודה
של איתפך חשוך על אינורה ומריר ולמיתקה. את המסחר הזה אפשר לעשות רק בעולם הזה. לא יכבה בלילה נעירה. הנר של הנשמה לא נכבה בלילה של הגלות. ועד הרבה, גם בלילה של הגלות יהודי עושה מסחר לקדוש ברוך הוא, ביתר שאת וביתר עוז, במידה מסוימת עוד אפילו יותר מזמן הבית. כי הניצוצות שנפלו בזמן הגלות, שנקרא לילה, מביאים סחורה ותענוג לקדוש ברוך הוא ביתר שאת. הנקודה הזאת היא שהסחורה הזאת, את הרווח הזה מוטל עלינו לעשות, זה השליחות של כל אחד מאיתנו. לחתור למגע שפלוני בסוף יישאב לצד הקדושה עד שיהיה וישקהו. בהתחלה לא נריב. אחר כך נעשה מסע ומתן ביחד. אחר כך סוף כל סוף שיגיע שצד הקליפה יהפוך להיות משרת לקדושה באהבה ובשמחה. זה הפירוש שאומרים בתהילים, פדה בשלום נפשי מקרב לי. שהפדיעה תהיה בכזה אופן שאני אתקרב אליך, פדה בשלום נפשי מקרב לי. אני אתקרב אליך ואני אגרוב לך שאתה בשלום תרצה להיות איתי. לא שאני אלחם איתך קרב. המילה קרב יכולה להיות קרב, אז זה האופן השני. להתעלם, אז בכלל אני לא פודה אותך. אני צריך לבדות אותך. אני צריך להתקרב אליך באופן הנכון. שהשמש מתקרבת למקום מסוים היא מאירה. שהאור מאיר בכל מקום ומקבץ את הניצוצות. שאתה תתחבר לעוצמה האלוקית של הנר השם נשמת אדם, לא רק שלא יכבה בלילה נראה, אתה תהפוך את הלילה ליום. זאת אומרת, צריך לגלות את העוצמה הפנימית שלנו, כדי שהמפגש עם לבן ועם עשיו יהיה כראוי. בשביל זה צריך להתפלל, כן. בשביל זה צריך להתפלל ויפגע במקום, כן. בשביל זה צריכים להכין לפעמים איזה דורון, כלומר בלשון החסידות, שהמברר צריך להתלבש בלבושי המתברר. למצוא את הדרך הנכונה, איך להתלבש באותו מקום, לא ליפול מדרגתי, לא לוותר על דרגתי, לא להתלכלך, להישאר אורגנל ולרומם ולהביא את אותו אחד למקום הטוב. זה עבודה לא פשוטה, אבל על זה קיבלנו כוח בפרשיות השבוע. מה זה התורה הנצחית, תורת חיים? מה אנחנו קוראים את המפגש בפרשתנו בין יעקב לעשיו שהוא כולו אדמוני? והריחות כזאת היא איזה מתנה הוא נתן. לפעמים צריך להכין מתנה גדולה, עם המון פרטים של חשיבה, איך סוף כל סוף לעלות ולברר את הניצוצות. אתה מפחד שתיפול, שתפגוש אותו? זה הכל תלוי בך. עד כמה שאתה חזק ביראת שמיים. דוד המלך אומר בתהילים, שרים רדפו בחינם, ומדברך פחד ליבי. אתה מפחד שמישהו רודף אותך? לבן? עשיו? יש מישהו בעולם שרודף אותך? יש עצה פשוטה. ומדברך פחד ליבי. אם אתה כל הזמן נמצא ביראת שמיים מדברך, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. כל הזמן אתה זוכר שהשם מחיה כל דבר. ואתה חדור ביראת שמיים? שרים רדפו לי חינם. אל תדאג, הם רודפים אותך בחינם. אין לך מה לפחד. הם רוצים אחריך כי הם רוצים שתברר אותם. אם אתה מדברך פחד ליבי, אתה כל הזמן חדור ביראת שמיים, אין לך מה לדאוג. אז מי רודף אחריך? אם הוא רודף אחריך, הוא רודף רק כדי שהוא רוצה לברר אותך. וברגע שאדם רואה שמישהו רודף אחריו, הוא רואה שאיזה עניין בעולם מפריע לו, אז הוא צריך להתבונן, רגע, שרים רדפוני, איזה אתגר רודף אחריי, משהו לא נעים לי, מישהו רודף אחריי, רגע, בוא נבדוק. מדברך פחד ליבי? ברגע שהוא רואה שהוא מלא בעירת שמיים, או על כל פנים כרגע הוא מתעורר בעירת שמיים, זה עצמו מברר ומגלה שהשרים שרודפים אותו זה חינם. זאת אומרת, זה שנראה לך שהם רודפים אותך, והם יכולים להרע לך, אתה חושב שלבן יכול להרע לך, שעשיו יכול להרע לך, זה רק אם חסר מדברך פחד ליבי. אבל אם יש מדברך פחד ליבי, יראת שמיים אמיתית, לא יכול להיות שהם רודפים אחריך, זה רדיפה לחינם. כמו שאמר הבעל שם טוב בשם אביו, שמה אבא שלו אמר לו, אל תירא מאף אחד. זאת אומרת, אם אדם יש לו יראת שמיים אמיתית ופנימית, הוא יכול לפגוש גם את עשיו וגם את לבן.
ולפי מידת יראת שמיים, ולפי מידת אהבת השם, אתה יכול להיפגש איתם יותר טוב, יותר עמוק, ולגרום להם יותר מהר, שיגיעו למצב של עד וגל, שפרקמטיה עושים ביחד. מה הכוונה פרקמטיה? תיתן לי את הניצוצות להעלות אותם לקדושה, ועד מצב של פדה ושלום נפשי, של וישקעו לחלוטין. זה שצריכים לעשות כלי בדרך הטבע לתת דורון, כי ככה השם רוצה על פי תורה, אם השם לא ישמור עיר שב שקד שומר. מצד אחד, השם ישמור עיר. מצד שני צריכים שומר, לא כתוב, אם השם ישמור עיר, לא צריך שומר. אם השם לא ישמור עיר שב שקד שומר. אם השם לא שומר, השומרים לא עוזרים. אם השם שומר, אז באמצעות השומרים רואים את הברכה. כי זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, לגלות את האור שלו בעולם באמצעות כלי בדרך הטבע. אז מה זה הכלי בדרך הטבע בענייננו? הדורון שהוא נתן לו, המילות פיוס שהוא נתן לו. אבל מה המטרה הייתה בכל זה? שסוף כל סוף יגיעו למצב של פדה ושלום נפשי. החיבור הזה בין הידיעה המוחלטת שיש לי כוח לברר, לעלות ולזכך, ובשביל זה השם נתן לי את הדברים האלו, וזה התפקיד שלי, זה פרשת השבוע. עכשיו אנחנו מבינים שלבן זה התארות הדלעילה שהוא קיבל מלובן העליון לברר את הצול. ולאחר מכן אומר, הייתי שם בלובן העליון 20 שנה, עם השיר למעלות. לא ישנתי, הייתי כל כולי מחובר לקדושה, יש לי כוח גם לברר את עשיו, שהוא אפילו יותר נמוך מלבן מבחינה מסוימת, אני אגיע לידי בירור. עכשיו אנחנו מבינים מה זה הגל הזה שקשור עם לג בעומר פנימיות התורה. מצד נגלד את תורה, תבוא לשאול מישהו, צריך להתקרב לדבר הזה או לא? לא, אל תתקרב, חומה, כמה שפחות, אל תגיע לזה. אבל מצד פנימיות התורה, שהיא רואה שבכל דבר יש ניצוץ, היא נותנת לנו את הכוח איך לברר את העולם באופן יותר פנימי. לא חס ושלום שפנימיות התורה מתירה לעשות משהו שלא לא עם השולחן ערוך קוצו של יהוד. הפנימיות התורה לא מוכנה לוותר על ניצוצות של קדושה. היא נותנת את הכוח ליהודי לסחור, להרוויח, לעשות פרקמטיה עם הניצוצות. זה גילה על הג בעומר רשב"י. רשב"י אמר, אין דבר שהקדוש ברוך הוא לא נמצא. זה הבעל שם טוב, זה האריזל. לכן עד הגל הזה ולג בעומר שמגלה שבעצם כל העניינים בעולם, כולל עשיו ולבן, יש בהם ניצוץ של קדושה. איך לעשות את העבודה ובאיזה אופן? על זה קיבלנו שולחן ערוך. השולחן ערוך מספר מתי ואיך אדם לא יכול להיכנס לכל מקום ולא יכול לפגוש כל מצב בעולם. אבל הכיוון העיקרי שהוא ידע שבאמצעות פנימיות התורה היא גילתה גל. פנימיות התורה מגלה שאין דבר שאין בו ניצוץ. לא בצום לבן, לא בלבן ולא בעשיו. זה נותן את הכוח והכנה לקראת לעתיד לבוא. מה יהיה לעתיד לבוא? ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו. מה אכפת לי שיהיה וראו כל בשר? ונגלה כבוד השם, והנשמות הגבוהות יכירו בגדלות השם. למה וראו כל בשר? למה על משיח כתוב ונערו אליו כל הגויים? למה על משיח כתוב אבן מקיר תזעק? שהאבנים יכירו בגדלות השם. מה זה משנה? העיקר שנשמות ישראל יכירו. העיקר שצדיקים, חסידי אומות העולם יכירו. למה זה חשוב כל כך לנביא לחזור על זה? כל כך הרבה פעמים שהדומם והצומח והחי וידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור, כי אם זה לא המצב שכל העולם דומם צומח חי מדבר מכירים באחדות השם, אז עדיין לא הגענו למצב של גאולה שלמה. זאת אומרת יש משהו שלא באחדות השם, השלימות של אחדות השם בפרשתנו. לכן פרשיות וייצא וישלח קשורים עם חודש כסלו ועם יוטט כסלו, כי העבודה של לבן בבית עשיו ולבן, עבודה של יעקב, מגלה שהתפקיד של יהודי מגלות אחדות השם בכל נקודה ונקודה, עד שווה הייתה לה השם המלוכה בקרוב ממש.